איתנו כאן. דני הוא מוותיקי המסדר של הבונים החופשיים בארץ, או כמו שהוא ביקש שאני אציג אותו, מייסד לשכת המחקר גביל מספר 82. דני, בכבוד. ערב טוב לכולם. האמת היא שחלק מהמרצים לפניי דיברו על כל מיני דברים שרק אם אני אגיב על הדברים ששמעתי, יש לי שעה, שעתיים של שיחות. כי זה נושא מאוד מעניין ואני אתייחס לדברים. כפי ששמעתם, אני שייך למסדר הבונים החופשיים ועוסק במחקר מסוני כבר כך וכך שנים. הגדרת הנושא היא בעצם הקשר בין, אתם תסלחו לי שאני מדבר עם רשימות, אבל אחרת אני אגלוש. מה שאני אעסוק בו זה הקשר בין הבונים החופשיים כמסדר או כאגודה לבין המערה הזאת, מערת צדקיהו. אין לי מושג מה אתם יודעים על הנושא, כך שאני אצטרך באיזשהו אופן קודם כל ליצור בסיס כלשהו משותף, ואני אתחיל דווקא כבד מאוד. לבנייה החופשית יש עקרונות יסוד, אם אתם רוצים לקרוא להם כך. אחד מהעקרונות האלה קובע שהבנייה החופשית מיוסדת על הבנאות המעשית והפירושים הסימבוליים שאנחנו נותנים לה כדי ללמד אמונה ומוסר. זהו הניסוח של של העיקרון. אם אני אקח הגדרה שניתנה ב-1730, כשהמסדר כמסדר היה עדיין צעיר מאוד, אז ההגדרה אומרת המטרה והלקחים של הבנייה החופשית. המטרה והלקחים המוסריים של הבנייה החופשית הן להתגבר על יצרינו, לפעול למען הזולת ולהתקדם מדי יום ביומו במוסריות, בצדקה, באחווה ובהומניות. וזה באמת מגדיר את המטרות של המסדר כמסדר יחסית יותר חדש. משפט אחר, נוסף שאני כן אשתמש בו, הבנייה החופשית היא תורת מוסר מיוחדת, פילוסופיה של המוסר או עקרונות מוסר מיוחדת, ותכף אסביר למה מיוחדת, מצועפת במשלים ומתוארת בסמלים. אני נהניתי מההרצאה הראשונה ששמענו, כי היה שם בהחלט הרבה על היווצרות של מיתוס. במקרה של ההרצאה זה היה מיתוס שמסתובב, או כל מיני סיפורים שמסתובבים סביב המערה, ואיך אנשים שאימצו להם כל מיני סיפורים שהם שמעו וטבעו סביב זה תוספות. האמת היא שזה בהחלט הולם את הבנייה החופשית, אבל אני אגע בזה בעוד כמה דקות. מה בעצם כל ההגדרות שאמרתי, מה המשמעות שלהם? המטרה של המסדר היא לגמרי ברורה. כמסדר הוא הוקם ב-1717, אבל הוא קיים בוודאי מהמאה ה-14, לא כמסדר אלא כבנאות מעשית שממנה ככל הנראה, או מההתפתחויות שלה, נתפתח המסדר הזה. הבנייה החופשית זה דווקא ההרצאה של הגיאולוג עוזרת לי. זה באנגלית זה נקרא Freemasons, וזה זה לא ספק נולד באנגליה. אז שואלים למה פרי? שתי סיבות ניתנות. אחת, הבנאים, כמו כל האומנים של ימי הביניים, היו פרי מן, אנשים חופשים.
הם לא היו לא פאודלים ולא וסלים, הם היו בעצם תושבי ערים, והערים התחילו להתפתח סביב המאה ה-12, והאומנים היו חיים בערים כאנשים חופשים, זאת אומרת, הם לא היו וסלים של אף אחד. אז פרימייסנס, מפני שהם היו אנשים חופשים. הסבר אחד שאני מאוד אוהב, הוא דווקא הולך לכיוון של הגיאולוגיה. האבן הרכה הזאת שדובר עליה, היא ללא ספק אבן שהייתה נוחה מאוד לבנאים להשתמש בה לעיצוב החלקים המקושטים של הכנסיות. ואז האבן היא רכה יותר כשעובדים עליה ואחר כך היא מתקשה. לאבן הרכה הזאת קראו פרי סטון, אבן חופשית באנגלית. ויש לפחות סיפור אחד שאומר שפרי סטון מייסנס הפך להיות פרי סטון מייסנס, פשוט שיבוש של שינוי של שלוש המילים. האמת היא שהם באמת השתמשו בפרי סטון, זאת אומרת באבן חופשית. אבל הבנייה החופשית המודרנית לפחות, או זו שהתפתחה מהמאה ה-14, היא איגוד או התאגדות שאימצה לעצמה את כל המושגים והכלים של הבנאים המעשיים, האופרטיביים, ועשתה בהם שימוש כדי לעבור לתחום של מוסר. אין שום ייחוד בזה שאנחנו משתמשים במשלים כדי, כחלק מהשיטה שלנו. עוד אחת מההרצאות נגעה בהתפתחות של מיתוסים. ללא ספק המסדר הזה התעורר כגוף בתרבות האנגלית ובכלל באים הבריטים. באנגלית עד היום כשאתה אומר the holy bible אתה מתכוון לפחות לתנ"ך. יכול להיות שאליו מצטרפת גם הברית החדשה, אבל ה-holy bible בתרבות האנגלית ללא ספק זה התנ"ך שלנו. התרבות האנגלית בכלל, זה מאות בשנים, הייתה מאוד מאוד מושרשת בסיפורי המקרא. לפני 100-150 שנה, אם היה בבית רק ספר אחד, אז אתם יכולים להיות בטוחים שזה היה the holy bible. אני לא אכנס להוכחות למה, היסטוריות, אבל אני מקווה שתקבלו את זה כך. האתוס המרכזי שהתפתח בין הבנאים בלשכות שלהם היה קשור במקדש שלמה. בין הסיפורים שנוצרו סביב המדורה, סביב הנר בלשכות של הבנאים, התפתח סיפור או אתוס שהוא סיפור הבריאה של הבנאות. הבנייה, הבנאות בכלל הייתה לא מגילדות, מצטער לאכזב אתכם, היא הייתה מלשכות. דבר ראשון שעשו, בעצם כמו שעושים היום, בונים בקתה לקבלן. הדבר הראשון שעשו, היו בונים לודג', מקום מגורים למייסטר, לרב האומן, שלקח על עצמו להקים את המבנה, לעוזריו הראשיים, ואותו מבנה שימש מקום מגורים, הוא שימש מקום עבודה, הוא שימש לסעודות המשותפות של הבכירים. המקום שבו הם בילו כשהסתיימה העבודה בסוף היום, ודאי דנו שם על יום המחרת, אבל התעסקו בין השאר בפעילות חברתית כלשהי. זו הייתה הלשכה. בתוך הלשכות האלה כמובן התפתחו שני דברים. התפתח קודם כל
מערכת של הוראות או תקנות, היות והם חיו ביניהם בתקופה כלשהי, אז היה צריך מערכת של תקנות או חוקים, איך מתנהגים, מהי החובה שלי כעובד כלפי נותן העבודה, מה החובות שלי כלפי המלך, מה החובות שלי כלפי העמיתים. אז יש מכלול שלם של תקנות שקבעו את הנוהגים שבין הבנאים שהיו שותפים בלשכה, כל זמן שהם היו באותה לשכה. באנגליה קראו לרוב הבנאים האלה journeyman. journey לא מלשון journey טיול, אלא מלשון jour, day. שכירי יום אם אתם רוצים. הם נזכרו לשבוע, אבל המושג הוא בעצם של זמניות. וכל זמן שהוא הועסק בלשכה מסוימת, הוא היה חבר שם, כאשר אי אפשר היה להעסיק אותו יותר, או שזו עונה שצריכים פחות פועלים, היו משלחים אותם לחפש עבודה, ואז הם היו צריכים כמובן לנדוד ולחפש באתר בנייה אחר מקום לעבוד בו. מטבע הדברים, אם התפתחו אתוסים וסיפורים בתוך הלשכה בין הבנאים בתור בידור, והתקנות שבוודאי הפכו להיות מחייבות, נפוצו בלי שום גוף מרכז שהיה אחראי לזה ברחבי כל הארץ, מפני שהבנאים בעצמם היו נודדים מאתר בנייה אחד לשני, והם הביאו איתם גם את התקנות וגם את הסיפור. אני קורא לסיפור הזה סיפור הבריאה של הבנאות. הוא מתחיל בדרך כלל באדם הראשון או עוד לפני נוח. אנחנו יודעים על ארבעת ילדיו של למך, שאמורים היו לגלות את המדעים. תובל קין היה זה שגילה את הבנאות. ככה מתחיל הסיפור ההיסטורי, ואז מביאים את האומנות, הגיע עם אברהם אבינו לארצה, והוא לימד פה את הבנאות, אחר כך אנחנו יודעים שהיה רעב בארץ והוא ירד מצרימה, ושם הסיפור מספר איך הוא לימד את המצרים, את הנסיכים המצרים, וחזרה ארצה, והסי מגיע בבניית מקדש שלמה כאן בירושלים. זהו סיפור הבנאות. מכאן מגיע או איזשהו בונה חופשי סקרן, מעביר את התורה ואת הידע לאירופה, וזה מגיע לאנגליה, והסוף של הסיפור, או חתימת התנ"ך של הבנאים, לפי הסיפור הזה, הוא ב-926 בעיר יורק. ושם זה נסתם. שם נגמר הסיפור ההיסטורי. זה מה שנקרא אצלנו אגדת יורק. היא חשובה מפני שמאז כל העוסקים במקצוע אימצו לעצמם את הסיפור ההיסטורי ואת כל מה שכרוך בתקנות. יש לנו כ-140 תעודות שכולן מכילות את שני החלקים. החלק הראשון הוא האגדה ההיסטורית והחלק השני הוא התקנות שבין הבנאים. באיזשהו זמן סביב נאמר 1600 התחילו אנשים משכילים להתקרב לבנאים הראשיים במקומות באתרי הבנייה, כי אלה היו אנשים משכילים, ובכלל גם בנאים של ימי הביניים עצמם היו אנשים שידעו קרוא וכתוב, מה שהיה מאוד נדיר. היו אנשים בעלי כושר עצום, מפני שהם היו צריכים לארגן מפעל בנייה שיש בו מאות אנשים, מקום חציבה של אבנים, הובלת החומר גלם, עיבוד חומר הגלם, בכל הנושא הזה, אלה היו אנשים מאוד מאוד מוכשרים. כשהתחילה תקופת ההשכלה, אז כמובן
אנשים חיפשו את קרבתם. כבר ב-1620-30 אנחנו יודעים שהיו קיימות לשכות שאימצו לעצמם את המסורות של הבונים החופשיים, אבל האנשים עצמם הפסיקו להיות בעצם בנאים מבחינת משלח ידם. שזה מעניין. עכשיו, כשאני אומר אימצו את את עולם המושגים של הבנאות, אם אני רוצה לבטא, להשתמש באיזשהו סמל כדי לבטא את הרעיון של שוויון, ואני בנאי במקצועי, איזה כלי עבודה אני הייתי משתמש? פלס, בוודאי. ואם אני רוצה לסמל יושר, זקיפות קומה מוסרית, ענך. והמחוגה בעצם יוצרת את הצורה הגיאומטרית המושלמת. אז אם אני רוצה לדבר על שלמות ופרופורציות מושלמות, בוודאי שהמחוגה יכולה לשמש לי כלי. ואיך אתה קורא לכלי הזה שמשתמשים בו? זווית ישרה. אני לא צריך להמשיך, נכון? אז אני מראה לך כלי כזה, והוא מסמל מיד יושר או איזון. אז זה מה שבעצם עשינו. אז אם אני חוזר להגדרה הראשונה, שהמטרה של הבנייה החופשית היא בעצם להביא אנשים לשפר את עצמם, להתנהג במוסריות, מה אנחנו אומרים על בן אדם כשלפעמים אנחנו אומרים אתה מחוספס, נכון? אז אם אני בנאי, אני יכול לתת לו פלס, מקבת ואיזמל, תתחיל לסטט את עצמך באופן סימבולי. ואם אני רוצה ללכת עוד שלב הלאה, תעשה את עצמך לאבן שראויה להיות חלק מבניין, ממקדש, מקדש מוסרי. כי זה הפוקוס שלי בעצם. זאת אומרת, המסדר שואף לגרום לאנשים שמתחברים אליו לאמץ לעצמם תפיסה מוסרית ולחנך את עצמם להיות בהתאם לעקרונות האלה. המחויבות הזאת היא רבת פנים, היא גם נובעת, שורשיה גם נובעים מימי הביניים, מזה שחברי, שאומנים בגילדות עירוניות, עוד בקולגיות רומיות, היו מחויבים למשל לעזרה הדדית, כלפי חבר שנפטר או למשפחתו. אז המחויבות של עזרה הדדית היא ללא ספק מורשת מתקופות עתיקות, אלא שאנחנו כמובן נתנו לזה צביון טיפה שונה. אני חושב שלגבי המסדר שלנו חשוב לומר אני אחזור לנושא של מתוארת בסמלים, מצועפת במשלים ומתוארת בסמלים. למה אני אומר שזו שיטה קצת מיוחדת של חינוך לערכים? היא מיוחדת בעיקר מפני שכמו שאמרתי לפני רגע, אני נותן לאדם כלים באופן סימבולי כדי שהוא יעבוד על עצמו כאדם. אני לא מכיר שיטה חינוכית אחרת שהאיש הוא האבן שאותה צריך לסטט, הוא הסטט של עצמו, והוא גם מי שצריך להעביר ביקורת באיזה מידה הוא הצליח להפנים את אותם עקרונות
ולהתנהג לפיהם. המסדר כמסדר לא מעורב בציבור, בתור גוף שמנסה להשפיע על הציבור. העיקר הוא ביני לבין עצמי להיכנס פנימה, לחנך את עצמי. כשאחד הדברים הראשונים במעלה הם כמובן חופש, שוויון ואחווה, שבמאה ה-17 באנגליה עוד היו חידוש, אנחנו מכירים אותם מהמהפכה הצרפתית, אבל במהפכה הצרפתית 150 שנה אחר כך, המעמד השלישי לא קיבל בין 1600 ל-1789, לא קיבל שום מעמד בצרפת. באנגליה הם כבר היו חברים בלשכות, כך שמבחינה זאת הבנייה החופשית הביאה נושא את הערכים האלה לחזית הבנייה. אני הייתי רוצה לסכם, כי הזמן חולף. הבנייה החופשית ללא ספק עוברת משבר במאה פחות השנים האחרונות בכל העולם. ירדנו בערך ב-50% במספר החברים, וזה קורה גם בארץ. אבל מסתבר שבכל זאת המסדר חי ותוסס יותר מ-300 שנה, וכנראה ימשיך. מעניין לציין שדווקא בארץ, בשנים האחרונות, לפחות בעשור האחרון, מתחיל להיות זרם של אנשים יותר צעירים יחסית, נאמר סביב ה-30-40, שמתחילים לגלות עניין בהצטרפות. אנחנו, החברה הישראלית, בלי שאנחנו מרגישים, לפחות בעשור האחרון, נהפכת יותר ויותר לחברה אזרחית עם נכונות לפעול למען ערכים. בעבר היינו אומרים, מה זה כבר ישנה. היום מסתבר שאנשים מתאגדים למען כל מיני עקרונות ולהילחם על ערכים. והיום יש תופעה מאוד מעניינת שלפחות אותי משמחת, וזה שאנשים יחסית צעירים מצטרפים מתוך חיפוש מטרה או קו מצפוני לחייהם, לתת ערך למה שהם עושים. אז מבחינה זאת אני חושב שאנחנו לפחות בישראל נמצאים במצב די טוב. אני כאן שמתי מצד ימין את הסמל של הלשכה הגדולה של אנגליה. מי שמזהה את הצד הימני של הסמל הזה, יש שם ארבע דמויות. יש שם השור בפינה העליונה, ויש שם אריה מצד שמאל, ואחר כך האדם והנשר. מי שיודע על את הסמלים של ארבעת השבטים שעליהם חנו בני ישראל בנדודים, זה ארבעת הניסים של השבטים. ב-1750 חשב מישהו שהאדם שפרסם את הסמל הזה היה בונה חופשי. זה לא נכון, הוא היה יהודי מורה שהחליף את מנשה בן ישראל באמסטרדם, וזה היה על פמפלט, על אלון, פרסום לדגם של המקדש שאותו הוא הראה בלונדון. היות והבונה החופשי הזה חשב שזה איש שגם הוא בונה חופשי, אז הוא אימץ את זה לסמל של הלשכה הגדולה שלו, ועד היום זה הסמל של הבנייה החופשית. מצד שמאל יש כמובן צ'רלס וורן, נדמה לי באיזשהו מקום, אבל שמענו עליו מספיק. רק דבר אחד, התחלת המסדר, הפגישות הראשונות היו, הזכירו את רוב מוריס, 1868, שהוא התחיל את הבנייה. רוב הלשכות הקיימות היום הן מ-1868
920 והלאה, זאת אומרת מאחרי המנדט. אז התחילו לשכות לקום תחת לשכה גדולה מצרית, לשכות אנגליות וסקוטיות, וכשסיירתי עם שמעון לפני כמה שנים פה במערה, קיר לא רחוק מכאן, יש שם בלי סוף גרפיטי שהשאירו בונים חופשיים על המערה שנחשבת למחצבות המלך שלמה, ולכן עזבו שם. צריך? זה החדר שבו אנחנו נמצאים כרגע, הזכיר יחיאל את האירוע מ-2011, הנה האירוע. אני לא אוכל לטפל בתמונה, אבל כן, זה ה... עכשיו, איפה ה... הזכירו מקוות. יופי, בסדר. באמצע בין המחוגה והמזווית נמצא ג'י. אם מישהו חושב שזה גוד, אז הוא טועה. זה גיאומטרישן, מהנדס. ואנחנו קוראים לו גם המהנדס העליון של היקום. אבל זה הסמל המסוני שהוא מוכר. המקבת הזאת נרכשה פה בירושלים על ידי בריגדיה קיש. הייתה פה תעשייה של מקבות מסוניות בגלל הקשר עם מקדש שלמה. האבן הרכה, אנחנו כבר יודעים כמה היא נוחה לעבודה. ידית היו עושים בדרך כלל מעץ זית, והראש שמצא יחיאל בשעתו כנראה נשבר מפני שהכניסו את העץ והוא ביקע את האבן כשהיא עוד לא הייתה מספיק קשה. המקבת הזאת עוברת היום, ניתנה במתנה מבריגדיה קיש, והיום אנחנו מעבירים אותה מנשיא לנשיא של הלשכה שלי. סליחה? בריגדיה קיש היה בונה חופשי. הזכרתי קודם את הלשכה שקמה ב-1858, אז אחד מהמבקשים להקים אותה היה קרל נטר, שהיה בונה חופשי. אני לא הולך למדוד כתגר, אבל וצ'רלס וורן בוודאי היה בונה חופשי. באספה הראשונה שהם קיימו כאן ב-1868, היה הקונסול הגרמני ביפו, היה צ'רלס וורן, היו שניים שלושה מהאמריקאים שנשארו עדיין במושבה האמריקאית ביפו, היו פה, והיו מלאכים של פריגת הבריטית שחנתה ביפו. אז הם שנכנסו הנה בפעם הראשונה. 1874 קמה פה ממש לשכה בחסות קנדית, הזמן פשוט רץ, אבל עיקר הלשכות המסוניות הן בעצם מ-1920 והלאה. רק לומר שאת שני הענפים האלה שהופיעו על הלוח שיחיאל מצא, אלה ענפים של שיטה. אם אתם רואים מישהו הולך עם איזושהי סיכה, עם ענף כזה, אז הוא בונה חופשי, אין שום דבר סודי. והיא קשורה באחת האגדות הבסיסיות שלנו. אולי מילה קצרה על סודיות, כי בטח זה מעסיק אתכם. אין שום דבר סודי בבנייה החופשית. חוץ מדבר אחד, והוא טריוויאלי. הדרך שבה אני יכול לדעת שהשני שאני פוגש אותו הוא בונה חופשי. זה הכל. יש אלפי ספרים, יש חומר בלתי סוף, בכלל לא נגמר בכתב, החל מ-1700 ו, אז אי אפשר לומר שזה סודי. אולי אני אשווה את הסודיות בינינו לסודיות בין כל אחד מכם עם בן בת זוגו.
כל בני זוג יודעים שהם מסוגלים להעביר ביניהם מסרים בהרמת כתף, בקריצה, בפרוזה כלשהי, באופן שלא יובן על ידי אף אחד שנוכח מסביב, אבל אנחנו מסוגלים לתקשר בינינו. אל תגידו לי שהשפה הזאת שנוצרת בין בני זוג היא עיקרו ותמציתו, עיקרם ותמציתם של הזוגיות שלהם. היא טריוויאלית, היא משנית. גם הדרך שבה אני יודע שהשני הוא בונה חופשי או לא, היא משנית בחשיבותה. מה שבאמת חשוב זה העקרונות. לכן אל ת... זה נחמד לדבר על סודיות, אבל זה לא העיקר. מה אנחנו עושים עם מערת צדקיהו? אנחנו עושים עבודה. זאת אומרת, אסיפה, שבה אנחנו מקיימים איזשהו טקס. יש המון טקסיות. מה שלא ראו כאן, וכי זה ענף שבו, שאני כרגע עומד בראשו, אבל זה ענף שנקרא אדום. לשכות אדומות. הלשכות המקוריות הן ממש חוזרות על מקדש שלמה. יש לנו את שני העמודים שהקים שלמה המלך במבוא ההיכל. את השמות אתם יודעים, יחיד ובועז. יש לנו מזבח שעליו אנחנו מניחים את הספרים הקדושים. בארץ כמובן זה שלושה. בהודו יש אפילו שבעה ושמונה. יש לנו בחיפה ההודי, אז שם מונח גם הבאג'ואט ויטה ההודי. אבל, סליחה? לא הבנתי. מה הם הספרים הקדושים? התנ"ך, הברית החדשה והקוראן. אני חשבתי שזה מובן מעצמו. אנחנו בשביל יצירת אגודה של כל בני האדם שמאמינים בקיומו של כוח עליון ומקבלים עליהם עקרונות מוסר מסוימים. זה בעצם התכלית. וכדי שאנחנו נוכל להיות פתוחים לכל בני כל האמונות, אנחנו חייבים לא לדון בנושאי דת ומדינה, אנחנו חייבים רק להסתפק בדבר אחד. כל חבר מאמין בקיומו של כוח עליון. איך הוא, מה החובות שהוא מרגיש שהוא חייב לו? איך הוא חושב שהוא צריך לבטא את החובות האלה? זה עסקו. אנחנו לא נכנסים לתחומים האלה בשום פנים ואופן, גם כדי שתשמר הרמוניה, כי אין נושאים יותר פרובלמטיים מאשר לדון בנושאי דת ומדינה. תודה רבה על הסבלנות.